אהלן חברים, אתם צופים בקטע קצר מתוך הפודקאסט מפוצצים את הבועה. בבקשה, לא לשכוח לפרגן בלייק על מנת שהסרטון הזה יקבל יותר חשיפה ונוכל להמשיך בפעילות שלנו. בנוסף, אני מזמין אתכם לתוכנית החדשה של השקעות ערך שאני בניתי, קורס חדש שילמד אתכם בצורה פרקטית שלב אחר שלב איך בונים מודלים וערכות שווי על מניות, כלי שאני כמעט לא זז לשום מקום בלעדיו. יש לכם שם 9 דוגמאות, ביניהן נטפליקס, צ'יפוטלה, גוגל ועוד ועוד ועוד. אני מראה לכם הכל, איך אני בונה שלב אחר שלב, באיזה אתרים אני משתמש, איך מכל הנתונים המסורבלים האלה בעולם ההשקעות אני בסופו של דבר מפיק תובנות ומבין מה לקנות ומתי. אני מראה לכם שם הכל. זה קורס באמת מצוין, והכי חשוב, אתם לא צריכים להתחייב עכשיו לתוכניות ארוכות ויקרות, אלא בסך הכל 360 שקלים, וכל עולם התוכן הזה נפתח לכם ואתם תיהנו ממנו בוודאות. שוב, לא לשכוח לפרגן לסרטון הזה ותיהנו המון מהצפייה. מה אתה אומר על מכשיר שהוא כמו קרן גידור? יש לך ניסיון טיפה בעולם הזה? זה גם משהו שמעניין אתכם? אני לא עובד עם קרנות גידור, כי אני יותר מוכוון לקוחות שהם יותר קטנים. יותר קטנים. הפמילי אופיס עובדים יותר עם קרנות גידור. פמילי אופיס זה גופי השקעות שמתמקדים בלקוחות עושר, וולט מנג'מנט. יש הרבה כאלה בארץ, חברים. יש המון כאלה, תחרות מאוד גדולה, זה מיליון דולר ומעלה, 10 מיליון שקלים ומעלה, יש גם מספיק לקוחות דרך אגב בסכומים כאלה בישראל. הם עובדים לרוב עם קרנות גידור, כי תנאי סף הכניסה הוא גבוה. ככלל, הרעיון של קרן גידור כשמה כן היא, לתת תשואות בכל מצב שוק, לגדר השקעות, לתת השקעות אלטרנטיביות, השקעות שונות. השוק הולך ומתפתח בישראל, אבל השוק מאוד מאוד בוסרי עדיין. יש היום כמה, 30-40 קרנות גידור בישראל. לא באמת? חשבתי שזה הרבה יותר תחרותי מזה. לא, יש כמה עשרות, אולי מתקרב ל-100, וגם... רגע, לא הבנתי, למה הכוונה 30-40? קרנות גידור סך הכל בישראל. ומה המאה? לא, אני אומר, אני לא מדייק בדיוק במספר, אולי 50, אולי 60, אבל לא 5,000, בסדר? באזורים שלה עד 100, נקרא לזה ככה, וגם הם עם מספר יצרנים מוגבל, זאת אומרת, יש חברה שיש לה 4-5 קרנות גידור משלה, זה אותו יצרן, פשוט באסטרטגיות שונות. עכשיו, הרעיון של קרן גידור זה לנסות לעשות את הקז'ואל שאתה עושה בשוק ההון, אבל גם מזוויות אחרות. למשל, קרנות גידור מסוימות החזקות יודעות להשתלט על חברות. יודעות להיכנס... זה נושא סופר מורכב, זה אקטיביזם אתה מדבר. אקטיביזם, בדיוק. להיכנס לבורדים ולדירקטוריונים. בארץ הבנתי שזה חזק, כי בארץ יותר קל, כי אתה... גם כולם מכירים את כולם, וגם בשוק קטן. יפה, אז הם פעילים מאוד באקטיביזם, הם פעילים בשוק החוב, הם פעילים באפיקים שהם לא רק שוק ההון, הם הולכים הרבה פעמים נגד השוק. הרעיון שם זה לתת איזשהו פיזור סיכונים ללקוח גדול בעיקר, למשהו שהוא לא הרגיל, זה לא התיק השקעות הרגיל עכשיו, הסטוק פיקינג והכל. יש את זה, אבל זה שונה. ואיך מתקבלים להיות מצד אחד, ובקצרה, איך מתקבלים להיות שכיר בקרן גידור? כי אני יודע שרישיון אסור שיהיה לך, אתה צריך להטלות אותו. ואיך פותחים קרן גידור? לא בעומק יותר מדי, נדבר על זה, אם יהיה לזה עניין, נרחיב על זה גם. אז בגדול, הדבר הזה עבר גם כן רפורמה לאחרונה, הוא נפתח יותר זה. יש שם שתי סוגים, יש קרן גידור בפיקוח וקרן גידור לא בפיקוח, ונסביר. קרן גידור בפיקוח לאחרונה עברה רפורמה ברשות ניירות ערך של דבר שנקרא קרן גידור בנאמנות, שאתה יכול לקבל את היתרונות, אני מדבר עכשיו כמנהל קרן גידור, את היתרונות של קרן גידור, וזה לגבות דמי הצלחה, כי בכל מוצר אחר אין שום אפשרות לגבות דמי הצלחה, רק דמי ניהול. אז אתה יכול ליהנות מהיתרון, לגבות דמי הצלחה. זהו, כל העושר, כל המוטיבציה בקרן גידור, זה שאם אני טוב, אני מתוגמל, אני כאילו יכול להתאשר תוך כמה שנים. מקובל 20%. 2.20, נכון? 2.20, כמו בסדרה, איך קוראים לזה? ביליונס, כן? כמו בביליונס. בדיוק, 2% דמי ניהול ו-20% דמי הצלחה. אז הרשות אישרה את הדבר הזה, אבל בפורמט של קרן נאמנות. זאת אומרת, מוצר בפיקוח. הוא מוצר שכיר, יש לו מספר נייר, אין היום הרבה, אבל הגופים הגדולים כבר בפנים. ולקוח היום יכול לקנות אותו בבנק שלו. לא צריך להיות קשיר, לא צריך כלום? לא, במוצר הזה היום קרן גידור בנאמנות, עבר רפורמה, אפשר לפעול ולהשקיע בקרנות גידור. אבל הרבה יותר מסובך, כן? הרבה יותר פיקוח, מסובך, עניינים. כן, כמנהל של הדבר הזה, ללקוח זה הרבה יותר פשוט. נכון, יש פיקוח וזה תשקיף וכיוצא בזה והכל. האפשרות השנייה של קרן גידור זה מוצר לא בפיקוח, ואז בעצם אין תשקיף. ואתה מגייס משקיעים. המוצר הזה, בגלל שאין תשקיף, מחויב בכך שרובו יהיה מיועד ללקוחות כשירים,
שהם לקוחות לא בפיקוח, הם לא מחויבים לחתום הסכם והם לא צריכים תשקיף, תוך ההבנה שיש להם סך נכסים מספיק גבוה שהם לבד מבינים כבר השקעות ויש להם ניסיון. זה כאילו הרשות לא באה להגן עליהם. בדיוק, הם באים להגן על הפשוטים. בדיוק, זה הרעיון המסדר. על פשוטי העם. אז מדברים על כמה וכמה מאפיינים של לקוח קשיר, בין היתר הון עצמי מעל 8 מיליון ועוד כל מיני דברים כאלה. אני אומר לך, בצופים שלנו פה יש איזה 1.5-2% ש... יש, ושיבוסן להם וכל הכבוד להם, ושנהלו את ההשקעות בתבונה, וזה בסדר גמור. אז ללקוחות האלה אין בעיה, הם יכולים להיות להיכנס כלקוח בקרן גידור לא מפוקחת, אין בעיה. מה הבעיה? שאם אין לי את הסכום הזה, האם אני יכול להיות לקוח של קרן גידור? באופן תיאורטי כן, הבעיה היא שיש על פי חוק רק עד 25 ניצאים כאלה לגייס. 35, אני סתם מדבר איתך כזה עסקית, כי אני לפעמים מריץ את המחשבות האלה בראש, אבל אמרתי לך בשיחה שלנו קודם, שאני מרגיש שאני עוד צעיר לזה, כאילו זה איזשהו חלום, אבל לא גיל 28, אולי 33, 35. אני אומר כאילו 35 אנשים שכל אחד מביא 500,000, וואלה, זה לא כזה בשמיים. ויש לך פה כבר, מתחיל להצטבר נפח. לא, זה אפשרי. וזה יש פה נפח, ואם אתה טוב, אז זה כל הזמן גדל. ואתה יכול לעשות פה ביזנס יפה. כן, אבל אני רק שואל אותך, כאחד שאני מכיר אותך, אל תדבר במונחי אולי. תחליט, אני הולך לנהל קרן גידור. כן, אבל שאתה אומר לך, זה בעתיד הרחוק, אז קשה לי לקבל... לא צריך עתיד רחוק, תחליט, ובנה תוכנית עבודה מעכשיו. אני בטוח שה... הפחידו אותי מאוד עם כל הקטע של השיווק של זה, כאילו אתה לא יכול לבוא להריץ פרסומות, תשקיעו אצלי בקרן, זה יש פה הרבה בעיות, נכון? יש פה הרבה... אם אתה טוב יגיעו אליך. זהו, כי השוק הזה מבוסס על פלא אוזן, נכון? אם אתה טוב יגיעו אליך. זה חלום רחוק, כאילו לא רחוק עכשיו גיל 80, אבל עוד כמה שנים, אני משחק עם זה, כי אני אומר בוא נע, אני לא רע בזה, אני לא רע. אני אשמח להיות משקיע סיד, המשקיע הראשון, אין בעיה. יאללה, בגלל. זה בסדר. מהצד של הלקוחות... אני חייצי זה לקוחות רק פסיכופטים, זה כאילו... רק כאלה אוהבים להתעורר, אין להם חשבון, סתם, סתם. זה כאלה גם עם הומור, כאלה שיש להם גם את ההומור שלי, שיש פה, זה הומור קיצוני כזה. אז זה הפורמט של קרן גידור, בארצות הברית התחום הזה הוא ענק, הוא ענק, הוא ענק. הם גם מתראיינים כל שני וחמישי ב-CNBC. זה התחום שמניע את השווקים שם, זה התחום שבאמת מזיז את הכלכלה, את שוק ההון, זה הסיפור. ושם גם יש אקטיביזם וזה נורא מעניין. אקטיביזם, רוב האוניברסיטאות בקרנות הגידור, רוב הגופים. זה החלום, לא? המוסדים בקרנות הגידור, כל מדינה עם העודפים שלה ברמת הסטייט, יש לה קרן גידור משלה וקרן פנסיה של השוטרים, וקרן כולם בקרנות הגידור. גם שם יש המון המון אסטרטגיות. אבל אני הכי מתחבר, באופן אישי, אותי הכי תפס, זה כל התורה של באפט, זה המנהלים האלה שיודעים לשבת עם מעט מאוד פעולות, וזה מה שאני מנסה לחנך וללמד בכל הפלטפורמות שלי, אם זה היוטיוב, אם זה אינסטגרם, אם זה קורסים וכאלה, זה לא מתאים לכל אחד, כן? אבל זה הסלקטיביות, זה העסקים הטובים, זה לפעול, כמו שאתה אומר, נגד הזרם לפעמים, שזה מאוד קשה גם לי לפעמים, זה מאוד מאוד מעניין. כן. כאילו אני רואה, אם אני רואה קרן גידור, נגיד שהיא מחזיקה 4,000-5,000 נכסים, אז אני גם אומר לעצמי, וזה הכי נכון בעולם, כאילו כמה מחשבה הוא הקדיש למניה הזאת, כי אתה לא יכול באמת לעקוב אחרי כל כך הרבה מניות, ולכן אין כל כך מה, כאילו גם השינויים שהוא עושה הם באחוזים מינימליים. אם אתה רואה שנגיד ביל אקמן קנה נייק, אתה אומר בונה, כאילו הבן אדם כנראה הפעיל את כל ה... זה גם קרנות, הם, כאילו זה חברות קטנות, כאילו הם מנהלים הרבה כסף, אבל הוא מחזיק 8-10 אנליסטים, אז אתה אומר בונה, בטח הקדישו פה הרבה מחשבה לפני שהוא קנה את אותה נייק, וגם אתה רואה את זה ברעיונות שלו וכולי, אז אני מאוד מאוד מתחבר לזה. זה איזשהו חלום כזה, הנה, אני משתף אתכם, זה משהו, הלוואי נצליח להגשים את זה, צריך גם קצת אומץ. באומץ אני חלש, נעל העולם. אבל כן, נגיע לזה, נגיע לזה גם כן.